שלום, היום נדבר על אוטיזם ותזונה. אז ישנם כמובן תוספי תזונה מסוימים, כגון חומצות שומן מסוג אומגה 3, ויטמין D, פרוביוטיקה ותוספים נוספים שנחקרו על היתרונות הפוטנציאליים שלהם לטיפול בתסמיני האוטיזם. וכיום אציין על מספר של תוספים, של רכיבי תזונה שחשובים לטפל במצב, בבעיה. אז נתחיל בחומצות השומן מסוג אומגה 3, שנחקרים ביותר שלתוספת חומצות שומן מסוג אומגה 3, במיוחד בחומצת איקוסה פנטנואית שנקרא EPA, או חומצת הדקוסה אקסנואית שנקראת DHA, שעשויים להיות בעלות השפעה על תפקוד המוח וההתנהגות, ולכן ניתן לשקול לתוסף בתוספי תזונה או לאכילת דגים, כגון דגים שמנים שמכילים את אומגה 3, וכמובן שיש להתייעץ תמיד באיש מקצוע לפני שנותנים תוסף כזה או אחר, או כמו כל תרופה או כל כמו תכשיר אחר. אז אציין שחומצות השומן מסוג אומגה 3 של EPA ו-DHA מצויות בעיקר בעולם החי ולא בעולם הצומח, ומקורות בעיקר עיקריים שלהם בתזונה שלנו הם בעיקר מדגים, דגים שמנים כמו דג סלמון, דגי אנשובי וכל מיני כאלה. תמיד עדיף לבחור בדגים הקטנים, היות והם מכילים רמות נמוכות יותר של מתכות כבדות כמו כספית ועופרת, אז צריך לשים לב לדברים האלה, או למעשה להשתמש בתוספי תזונה שמכילים את האומגה 3. וכשהם מדברים על תוספי תזונה שמכילים את חומצות השומן אומגה 3, אז רצוי לבדוק כמובן שהם נקיים ממתכות כבדות ו-PCB, וכמובן שהם לא מחומצנות, היות וחומצות שומן מסוג אומגה 3 הן רב בלתי רבויות שהן מתחמצנות ביתר סט בקלות, ולכן חשוב לבדוק שהן לא מחומצנות. ואם אתם שואלים איך אפשר לבדוק את זה, אז אפשר, עשיתי על כך גם סרטון, אבל אפשר פשוט מאוד לפצוע את ה... לעשות חור בכמוסה ולהריח אותה, לטעום ממנה שאין לה טעם, שצריך להיות הטעם דגי עדין ולא טעם של דגים מאופשים, שזה כבר מיד על קלקול, כמו כן הצבע צריך להיות צלול ולא אחור. זה גם כן כמה פרמטרים שאתם לבד יכולים בבית באמת לבדוק עד כמה הם מחומצנים. כמו גם ויטמין D מאוד חשוב לאוטיזם, מספר מחקרים יראו קשר בין מחסור בויטמין D לאוטיזם. אחרי הכל ויטמין D חיוני להתפתחות תקינה של המוח ותפקוד מערכת החיסון. רמות נאותות של ויטמין D באמצעות חשיפה לאור השמש ואו תוספי תזונה עשויות להיות מועילות בעצם. שוב אציין כמובן שיש להתייעץ תמיד באיש מקצוע רפואי בהתאם למינון, לטווח טיפולי הזה, שלרוב המינון נע בין 800 ל-2000 IU, יחידות בינלאומיות, International Unit, ליום, וכמובן שישנו הצורך להסתמך על בדיקות דם ולראות אם יש חסר, ובהתאם לכך לתסף את הצורך, ולא סתם לקחת תוספים בלי לדעת מה היתרונות שלהם. כמו גם אציין שמחסור בויטמין D, שהוא נפוץ יחסית גם בארצנו שטופת השמש וגם במדינות העולם האחרות, בטח במדינות הקרות, ונצפה של אנשים עם ASD עשויות להיות שכיחות גבוהה יותר ורמות נמוכות יותר של ויטמין D בהשוואה לכלל האוכלוסייה, לאוכלוסייה הכללית. עם זאת לא ברור אם הקשר של תוצאה של ASD עצמו או גורם, כלומר הוא הגורם או הנגרם כתוצאה מכך מהשפעתו של ויטמין D. וויטמין חשוב נוסף הוא ויטמין B6, גם מגנזיום שהוא מינרל הוא גם כן מאוד חשוב. אז ישנם עדויות שמצביעות על כך ששילוב של ויטמין B6 בתוספת מגנזיום, תוספי מגנזיום עשויים גם כן לסייע ולהועיל בתסמיני האוטיזם, כגון עצבנות, היפראקטיביות, אוקיי? כל אלה כמובן. יחד עם זאת יש צורך כמובן במחקר נוסף על התוספים האלה, אך הם יראו שישנה הטבה מסוימת. כמו גם המגנזיום הוא מינרל חשוב וחיוני שממלא תפקיד בתהליכים פיזיולוגיים שונים בגוף, לרבות תפקודי גוף שונים, אם זה תפקוד המוח ואם זה תפקוד של התכווצויות שרירים והעברת מסרים עצביים, מסיירים נוירולוגיים. כמו כן מספר מחקרים בדקו את הקשר הפוטנציאלי בין רמות מגנזיום והפרעות על הספקטרום האוטיסטי. ישנן עדויות שמצביעות על כך שמחסור במגנזיום עשויות להיות נפוצות יותר באנשים שהם נמצאים על הספקטרום בהשוואה לאוכלוסייה הכללית. בנוסף מחקרים מסוימים מצאו כי תוספי מגנזיום עשויים לשפר ולסייע בתסמינים מסוימים שקשורים להפרעות על הרצף, כן? על הרצף האוטיסטי.
כגון עצבנות, התנהגויות שונות והיענות חברתית. ואם אתם שואלים אז לאיזה צורת מגנזיום היא היעילה ביותר למצב הנעל, אז לפחות לפי דעתי, המגנזיום היעיל ביותר הוא מגנזיום תאורט, כלומר מגנזיום שקשור לחומצת אמינו תאורין, ואחריו כמובן מגנזיום גליצינט, שזה מגנזיום שקשור לחומצת אמינו גליצין. תאורין זאת חומצת אמינו שיש לה השפעה מטיבה על המוח, ולכן אני מעדיף להמליץ עליה יותר בכל הנושא של מצבים על הספקטרום, מה שנקרא. כמו גם ישנה את המחקרים על נושא של פרוביוטיקה, ישנם מחקרים שהראו שיש פוטנציאל, קשר פוטנציאלי בין בריאות מערכת המעיים, המעיים שלנו, לבין תסמיני האוטיזם. ולכן ניתן לשקול תוספים של פרוביוטיקה שמכילים בעצם חיידקים יעילים ומועילים לבריאותנו, שתומכים בבריאות המעיים, כמובן כל זאת בהנחיותו של איש מקצוע רפואי. בתזונה שלנו ניתן למצוא אותה בחמוצים, כמובן אלה שהם מוכנים בהכנה ביתית ולא בקופסאות השימורים, חמוצים, כרוב, כבוש כמובן, יוגורטים, מוצרים מוצסים כמו כפיר, יוגורט וכולי, הם אלה שעשירים באמת בפרוביוטיקה. כמו גם בשנים האחרונות נמצא קשר בין אוטיזם לבין מצבי מעי דליף או מעי לא בריא, לא תקין, ובאופן לא מפתיע מסתבר שגם באוטיזם ישנה רמה גבוהה מהרגיל של זונולין. כמו גם השחקן הבא שפוגע לנו בתקינות דופן המעי הוא באופן לא מפתיע הסוכר, שבעיקר יש להימנע מסוכר לבן, ממוצרי קמח לבן ותוצריו, סוכר בצבעי מאכל, דברים מעובדים, מזון מעובד וכולי. אז הנה עוד כמה דברים שכדאי לכם לעשות. אז ראשית, גם לשמור על בריאות המעי על ידי שיפור והספקה של חיידקי מעי ידידותיים, כמו כן להימנע עד כמה שאפשר מטיפול לא יעיל או לא מוצדק של אנטיביוטיקה, רק שצריך צריך לקחת אנטיביוטיקה, ולא סתם על כל התקררות או צינון נותנים אנטיביוטיקה, לכן חשוב לדעת גם את הדברים האלה. כמו גם לאכול מזון שעשיר בסיבים מהצומח, סיבים תזונתיים מנקים את מערכת העיכול ומאפשרים גם סיבים פרביוטיים, מסייעים לחיידקים שלנו לשגשג, החיידקים הידידותיים לפתוח ולשגשג, אז הם גם כן חשובים, וגם לנקות את מערכת העיכול, הסיבים זה מה שהם עושים. היות וזה הדלק מספר אחד של החיידקים הטובים שהם יצרני הבוטירט ששומרים על דופן המעי. ולמעשה מספר מחקרים הראו שאנשים שנמצאים על הספקטרום, על הרצף האוטיסטי, עשויים לשנות את המיקרוביוטה של המעי. וזה דבר שהוביל אותנו להשערה, כי מיקוד במיקרוביוטה, בחיידקים, בכל האוכלוסיית המעי, או התערבות בה, התערבות חיובית, כלומר הוספת פרוביוטיקה או הוספת חיידקים ידידותיים מה שנקרא, עשויה בעצם לשפר את ההיענות החברתית, מניעת עצבנות או התקפי עצבים כאלה, ודוד כל זאת נצפה בעקבות תוספי פרוביוטיקה, כלומר ישנה ירידה בהתקפות האלה. עם זאת חשוב לציין כמובן שממצאים אלה הם ממצאים ראשוניים, וישנו צורך במחקר נוסף על ידי לקבוע בהחלטיות על איזה פרוביוטיקה מתאימה ועל הבטיחות של הפרוביוטיקה באנשים שנמצאים כמובן על הספקטרום. כמו גם חומצות השומן מסוג אומגה 3 שמפחיתות את ריכוז החיידקים שמייצרים LPS, וגם מגדיל את כמות יצרני הבוטירט, חומצה בוטירית שהיא חיונית לתפקוד המעיים, לריריות וכולי, כלומר תנועה איכותית ובריאה יותר של המקרוביום של דופן המעי וכולי. ובארץ אני ממליץ על הום גליל, שהם בעצם משמרים את המוצרים שלהם בקירור, אז לכן הוא יעיל מאוד, הוא פחות סביר, אני חושב שהוא יהיה פחות מחומצן, פחות בעייתי, כי הוא לא נחשף לחום או לטמפרטורות כמו שכאן בארץ יכולות להגיע בקיץ ל-30-40 מעלות צלזיוס. אז זו החברה לפחות פה בארץ שאני מכיר ששמעתי אליהם שהם מתחייבות לשמור על אחסון בקירור כל אורך הדרך מהייצור ועד שזה מגיע אליכם לצרכנים, וכמובן גם כשזה מגיע אליכם באותו רגע שאתם פותחים את המוצר, כמובן בכל מקרה שאתם משתמשים עדיף לשמור אותו בקירור במקרר, הוא גם ימנע את השיעוקים של דגים וגם כן ישמור על האיכות של המוצר עצמו. כמו גם שמירה על משקל גוף תקין, למעשה ירידה במשקל מאלה שסובלים מעודף משקל מקושרת לשיפור המקרוביום והתפקוד המעי התקין.
כמו גם הורדת מצבי סטרס, סטרס נפשי פוגע וגורם לליקי גאט, למעי דליף, וכתוצאה מכך האנשים האלה יספגו דברים שלא צריך לספוג מהמעי וצריך להפריש אותם למעשה. אורח חיים ספורטיבי, פעילות גופנית היא מאוד חשובה, היא חיונית לשמירת, לזרימת דם טובה, לסירקולציה טובה, גם לפעילויות חברתיות בעצמם הם טובים. הספורט זה דבר טוב בכלל לכל התחלואות שלנו בחיים האלה. ישנם צומות למיניהם שעוד כלי בריאותי שמסייע לאדם לעת הזדקנות וכולי, אז הוא למעשה הצום, צום לסירוגין כמובן, לא צום לארוך, הוא יכול להיות יעיל למצבים כרוניים, למחלות כרוניות, לתפקוד תקין של דופן המעי, לתפקוד תקין של המקרוביום שלנו, אך זה עשוי להיות טוב, אך כמובן רק במצבים מסוימים, לא לכל המצבים זה יעיל, זה מצבים של עודף משקל די יעיל. מי שסובל מחוסר משקל זה לא דבר שיכול להיות יעיל, בטח לא לילדים. אז צריכים לקחת גם כן בחשבון, וכמובן שישנם גורמים נוספים, אך כאן זה על קצה המזלג, וכאן זמננו תם, אז נסתיים בכך, וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם, או שנפגש בעצם בשיעור ונדבר על כך שוב.